אתה לא יודע, כן. לא רוצה לשבת, הנה אני עומד בו. אני עומד בו, תזמין בוחן, תזמין ניידת. עכשיו יבוא ניידת, עכשיו יבוא בוחן. טוב, אין בעיה, אתם עושים, משחקים אותה שאתם עבריינים. אתם יודעים רק להפעיל את המצלמה בטלפון. לא לדבר מעכשיו עד שהשוטר בא. בסדר, אנחנו מצלמים, זה הכל הולך למח"ש, תזמין בוחן, כן, תזמין הכל. פתח למח"ש. תכין את ה... תזמין בוחן, יש שתי משטחים, על מה הדוח? על מה הדוח? בגלל... אחד העומר, שני גל, הנה הרכב. מה חשד שלנו? תפעיל המצלמה, למה אתה לא מפעיל את המצלמה? כן, כן, עומר, בבקשה, אתה תפעיל את המצלמה בבקשה. תצלם גם אני, תצלם אותי. כן, למה אתם לא מפעילים את המצלמה? המצלמה עובדת. לא, אצלו לא עובדת, אצלך עובדת. ואני אגיד לך למה. כשהיית בצומת, אמר לך להיות בשקט, בכוונה אתה לא, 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 לא. מערדוך תעל. תשמע, תקשיב, אני אין לי לדבר אותך, תקשיב, תזמין בוחן. אין בוחן, אני נותן לך.